גיא! גיא! איפה הוא? מישהו ראה את גיא? גיא! הנה אתה, בוא שב. קרוב יותר? יותר קרוב? מצוין, אני צריך לדבר איתך. יש לך דקה? יש לי בעיה. לרוב החבר'ה שלך כבר היה בר מצווה, ואני כמה שבועות מנסה לשבור את הראש מה לעשות שיהיה לך כאן מקורי שאף אחד עוד לא עשה. אמרנו שלא נעשה אירוע בערב, כי זה כבר היה, נכון? חשבנו לנסוע עם כל האורחים לכותל, אבל הורדנו את זה, כי גם זה כבר היה, נכון? אז החלטנו להזמין את כולם למקום המקסים הזה, עם השירות הנהדר. ואגב, אתה קורא לא רע בכלל, נכון אמא? אבל מה עכשיו? האורחים יאכלו חצי שעה וזהו? שלום, להתראות, סלמת כל טוב? איפה הקטע שהם רואים את הדברים שבאמת אתה אוהב ושבאמת חשובים לך? בטח, בואו נבדוק מה יש לי להראות לכם. אבל בזמן שאני מראה את הקטע, בואו ניתן לאבא שלך לספר על השיגעון הזה שלך. היי, זה היה נחמד, סחטן, אהבתי. מה עוד כדאי לספר להם שהם לא יודעים? תשמע, כבר שנה ויותר שאתה בישיבת בראשית. חוץ מהבנים בשבט שלך, כל האנשים ממש לא מכירים את הבית ספר שלך. רובם אפילו לא ראה אותו. שווה לתת הצצה למה שיש שם, לא? מצוין. ואיך אפשר בלי בני עקיבא? בוא נצלצל למדריך שלך לראות מה יש לו לומר. אני חושב שהיה מצוין. מה איתך, סבתא סטלי? נונה? זיידה? איפה אתם? סבא אנטוני? טוב, אני חושב שאפשר לצאת לדרך. אתה מוכן?